Alter Baz Shalom. My name is Amos Oz. I was born in Jerusalem. I live in Arad, Israel. I'm reading from my book, A Tale of Love and Darkness. נולדתי וגדלתי בדירת קרקע קטנה מאוד, נמוכת תקרה, כ-30 מטרים רבועים. הוריי ישנו על ספת מגירה שהייתה ממלאת את חדרם כמעט מקיר לקיר כאשר נפתחה מדי ערב. השכם בבוקר היו מדחיקים את הספה הזאת עמוק אל תוך עצמה, מעלימים את כלי המיטה בחשקת הארגז התחתון, הופכים את המזרן, סוגרים, מהדקים, פורסים על הכל כיסוי אפור בהיר, מפזרים כמה קריות מזרחיות רקומות, מעלימים כל ראייה לשנת הלילה שלהם. כך שימש חדרם, גם חדר שינה, גם חדר עבודה, גם ספרייה, גם חדר אוכל וגם חדר אורחים. מול החדר הזה היה החדרון שלי, הירקרק, שאת חצי שטחו מילא ארון בגדים אב קרס. פוזדור אפל וצר ונמוך, מפותל קצת, דומה למנהרת בורחי כלא, חיבר את המטבחון ואת כוך השירותים אל שני החדרים הקטנים. נורה תלושה שנחלעה בתוך כלוב ברזל, שפכה על הפרוזדור הזה גם בשעות היום אור לא אור אחרורי. מלפנים היה רק חלון אחד לחדר הוריי וחלון אחד לחדרי. שניהם מוגנים בתריסי ברזל, שניהם מתאמצים במצמוץ תריסים להשקיף מזרחה, אך רואים רק ברוש מאובק וגדר של אבנים לא מסוטטות. דרך השנב מסורג הציצו המטבח והשירותים שלנו אל חצר אסירים קטנה, מוקפת קירות גבוהים ומרוצפת בטון. חצר שבה הלך וגסס באין אף קרן שמש, גרניום חיוור שנשתל בתוך פח זיתים חנוד. על אדני האשנבים עמדו אצלנו תמיד צנצנות חתומות, ובהן מלפפונים נכבשים, וכן קקטוס קשה יום, מחופר לו באדמת אגרטל שנסדק, והוסב לשרת בתפקיד הציץ. הייתה זאת דירה מרתפית. קומת הקרקע של הבניין נחצבה אל תוך צל ההר. ההר הזה היה השכן שלנו שמעבר לקיר. שכן כבד, מופנם וחרישי, הר קשיש ומלנכולי, בעל הרגלי רווק קבועים. תמיד הקפיד על שקט גמור, הר מנומנם כזה, חורפי. אף פעם לא גרר רהיטים ולא קיבל אורחים, לא הרעיש ולא הטריד. אבל דרך שני הקירות המשותפים לו ולנו, היו מחלחלים עינינו תמיד כמו ריח עובש קל ועקשן, הקור, החושך והדומיה והלחות של השכן האגמומי הזה. כך יצא שלכל אורך הקיץ היה נשמר אצלנו קצת חורף. אורחים היו אומרים, כל כך נעים אצלכם ביום שרב, כל כך קריר ורוגע, ממש צונן, אבל איך אתם מסתדרים כאן בחורף? מה, הקירות לא מעבירים תחב? לא מדכא קצת כאן בחורף?